כולנו רוצים אירוע פיצוץ, אירוע שיבליט את ערכי החברה, יגבש ויתגמל את העובדים על עבודתם המאומצת במשך כל השנה. שלום, שמי אלון מורשת מחברת איתן תיירות והפקות. ואני שמח להציג לפניכם את המערכת המושלמת לתכנון ימי גיבוש, נופשונים ואירועי חברה ייחודיים. במערכת תוכלו לקבל רעיונות חדשים לאירוע מוצלח, מהנה ומגבש, אבל יותר מזה, תוכלו גם לראות איך חברים אחרים יתרשמו מהאירועים ומהספקים, כדי שאתם תוכלו ללמוד מהלקחים ולהפיק אירוע מושלם לאירוע שלכם. המערכת נבנתה בדיוק עבורכם ונועדה לייעל את כל תהליך הפקת האירוע. בעזרת המערכת שפיתחה איתן תיירות והפקות תוכלו לקבל מגוון ענק של חבילות גיבוש ונופש בצורה מהירה ועניינית. חיתוך מדויק של ההצעות על פי הצרכים שלכם. תקציב, מספר אנשים, מקום בארץ, כל מה שצריך. תמחור מודולרי של כל הפריטים המופיעים בהצעה. אפשרויות שיתוף ודירוג כל ההצעות, על מנת להפיק לקחים מאירועים ששאר החברות עשו. הוזלה משמעותית במחיר, וכמובן רשימה של כל נותני השירות בתחום שאתם מחפשים. אז יאללה, בואו נקבל הצצה קטנה למערכת. בואו איתי. כך נראה העמוד הראשון, בו תוכלו לראות מגוון רחב של הצעות. על מנת להגיע להצעה שהכי מתאימה לכם, עליכם להכניס את הנתונים הרלוונטיים. מספר משתתפים, אזור בארץ, תקציב וסוג הטיול. המערכת תשלוף מהמאגר את ההצעות המדויקות לנתונים שהכנסתם. ועל ידי לחיצה על אופציית תוכנית מלאה, תופיע בפניכם ההצעה המפורטת במלואה. ההצעה כוללת תיאור מדויק, מחירים מודולריים ונספחים המסבירים על האטרקציות והתפריטים. תוכלו גם לראות חוות דעת מחברות אחרות שהתנסו באותה חבילה. בדף הראשי תוכלו להיכנס למאגר הספקים, לקרוא ולהתרשם מחוות דעת ולקבל ייעוץ חינם ממיטב המקצוענים בצוות איתן תיירות והפקות. נשמח שגם אתם תצטרפו לתוכנה ותוכלו ליהנות מכל הידע ומהמקצועיות שרכשנו במשך כל השנים. להתראות.